ויאמר אליהו התשבי מתושבי גלעד אל אחאב, חי אדוני אלוהי ישראל, אשר עמדתי לפניו, אם יהיה השנים האלה טל ומטר, כי אם לפי דברי. ויהי דבר אדוני אליו לאמור, לך מזה ופנית לך קדמה, ונסתרת בנחל קרית, אשר על פני הירדן. והיה מהנחל תשתה, ואת העורבים ציוויתי לכלכלך שם. וילך ויעש כדבר אדוני, וילך וישב בנחל קרית, אשר על פני הירדן. והעורבים מביאים לו לחם ובשר בבוקר, ולחם ובשר בערב, ומן הנחל ישתה. ויהי מקץ ימים, ויבש הנחל, כי לא היה גשם בארץ. ויהי דבר אדוני אליו לאמור, קום לך צרפתה, אשר לצידון, וישבת שם, הנה ציוויתי שם אישה אלמנה לכלכלך. ויקום וילך צרפתה, ויבוא אל פתח העיר, והנה שם אישה אלמנה מקוששת עצים. ויקרא אליה ויאמר, כחינה לי מעט מים בכלי ואשתה. ותלך לקחת ויקרא אליה ויאמר, לקחינה לי פת לחם בידך. ותאמר, חי אדוני אלוהיך, אם יש לי מעוג, כי אם מלוא חף קמח בקד, ומעט שמן בצפחת, והנני מקוששת שיניים עצים, ובאתי ועשיתיהו לי ולבני, ואכלנוהו ומתנו. ויאמר אליה אליהו, אל תראי, בואי עשי כדברך, אך עשי לי משם עוגה קטנה וראשונה, והוצאת לי, ולך ולבנך תעשי באחרונה. כי כה אמר אדוני אלוהי ישראל, כד הקמח לא תכלה, וצפחת השמן לא תחסר, עד יום תת אדוני גשם על פני האדמה. ותלך, ותעשה כדבר אליהו, ותאכל היא והוא וביתה ימים. כד הקמח לא חלת, וצפחת השמן לא חסר, כדבר אדוני אשר דיבר ביד אליהו. ויהי אחר הדברים האלה, חלה בן האישה בעלת הבית, ויהי חוליו חזק מאוד, עד אשר לא נותרה בו נשמה. ותאמר אל אליהו, מה לי ולך איש האלוהים, באת אלי להזכיר את עווני ולהמית את בני? ויאמר אליה, תני לי את בנך, ויקחהו מחיקה, ויעלהו אל העלייה אשר הוא יושב שם, וישכיבהו על מיטתו. ויקרא אל אדוני ויאמר, אדוני אלוהי, הגם על האלמנה אשר אני מתגורר עמה, הרעותה להמית את בנה. ויתמודד על הילד שלוש פעמים. ויקרא אל אדוני ויאמר, אדוני אלוהי, תשוב נא נפש הילד הזה על קרבו. וישמע אדוני בקול אליהו, ותשוב נפש הילד על קרבו, ויחי. ויקח אליהו את הילד, ויורידהו מן העלייה הביתה, ויתנהו לאמו, ויאמר אליהו, ראי,
חי בנך. ותאמר האישה אל אליהו, עתה זה ידעתי, כי איש אלוהים אתה, ודבר אדוני בפיך אמת. ויהי ימים רבים, ודבר אדוני היה אל אליהו בשנה השלישית לאמור, לך הראה אל אחאב, ואתנה מטר על פני האדמה. וילך אליהו להיראות אל אחאב, והרעב חזק בשומרון. ויקרא אחאב אל עובדיהו אשר על הבית, ועובדיהו היה ירא את אדוני מאוד. ויהי בהחרית איזבל את נביאי אדוני, ויקח עובדיהו 100 נביאים, ויחביאם 50 איש במערה, וכלכלם לחם ומים. ויאמר אחאב אל עובדיהו, לך בארץ אל כל מעייני המים, ואל כל הנחלים, אולי נמצא חציר, ונחיה סוס ופרד, ולא נחרית מהבהמה. ויחלקו להם את הארץ לעבור בה, אחאב הלך בדרך אחד לבדו, ועובדיהו הלך בדרך אחד לבדו. ויהי עובדיהו בדרך, והנה אליהו לקראתו, ויקירהו ויפול על פניו ויאמר, האתה זה אדוני אליהו? ויאמר לו, אני. לך אמור לאדונך, הנה אליהו. ויאמר, מה חטאתי כי אתה נותן את עבדך ביד אחאב להמיתני? חי אדוני אלוהיך, אם יש גוי וממלכה אשר לא שלח אדוני שם לבקשך? ואמרו אין, והשביע את הממלכה ואת הגוי, כי לא ימצאך. ואתה אומר, לך אמור לאדונך, הנה אליהו. והיה אני אלך מאיתך, ורוח אדוני יישאך על אשר לא אדע, ובאתי להגיד לאחאב, ולא ימצאך, והרגני, ועבדך ירא את אדוני מן נעורי. הלא הוגד לאדוני את אשר עשיתי, בהרוג איזבל את נביאי אדוני, ואחבי מן נביאי אדוני 100 איש, 50 איש במערה, ואכל כלם לחם ומים. ואתה אומר, לך אמור לאדונך, הנה אליהו, והרגני. ויאמר אליהו, חי אדוני צבאות, אשר עמדתי לפניו, כי היום אראה אליו. וילך עובדיהו לקראת אחאב, ויגד לו, וילך אחאב לקראת אליהו. ויהי כראות אחאב את אליהו, ויאמר אחאב אליו, האתה זה עוכר ישראל? ויאמר, לא עכרתי את ישראל, כי אם אתה ובית אביך, בעזובכם את מצוות אדוני, ותלך אחרי הבעלים. ואתה, שלח כבוץ אלי את כל ישראל אל הר הכרמל, ואת נביאי הבעל 450, ונביאי האשרה 400, אוכלי שולחן איזבל. וישלח אחאב בכל בני ישראל, ויקבוץ את הנביאים אל הר הכרמל. ויגש אליהו אל כל העם ויאמר, עד מתי אתם פוסחים על שתי הסעיפים? אם אדוני האלוהים, לכו אחריו, ואם הבעל, לכו אחריו,
ולא ענו העם אותו דבר. ויאמר אליהו אל העם, אני נותרתי נביא לאדוני לבדי, ונביאי הבעל 450 איש, ויתנו לנו שניים פרים, ויבחרו להם הפר האחד, וינתחוהו, וישימו על העצים, ואש לא ישימו, ואני אעשה את הפר האחד, ונתתי על העצים, ואש לא אשים. וקראתם בשם אלוהיכם, ואני אקרא בשם אדוני, והיה האלוהים אשר יענה ואש, הוא האלוהים. ויען כל העם ויאמרו, טוב הדבר. ויאמר אליהו לנביאי הבעל, בחרו לכם הפר האחד ועשו ראשונה, כי אתם הרבים, וקראו בשם אלוהיכם, ואש לא תשימו. ויקחו את הפר אשר נתן להם, ויעשו ויקראו בשם הבעל מהבוקר ועד הצהריים לאמור, הבעל עננו, ואין קול ואין עונה, ויפסחו על המזבח אשר עשה. ויהי בצהריים, ויהתל בהם אליהו ויאמר, קראו בקול גדול, כי אלוהים הוא, כי שיח וכי שיג לו, וכי דרך לו, אולי ישן הוא ויקץ. ויקראו בקול גדול, ויתגודדו כמשפטם בחרבות וברמחים, עד שפוך דם עליהם. ויהי כעבור הצהריים, ויתנבאו עד לעלות המנחה, ואין קול, ואין עונה, ואין קשב. ויאמר אליהו לכל העם, גשו אליי, ויגשו כל העם אליו. וירפא את מזבח אדוני ההרוס. ויקח אליהו 12 אבנים כמספר שבטי בני יעקב, אשר היה דבר אדוני אליו לאמור, ישראל יהיה שמך. ויבנה את האבנים מזבח בשם אדוני, ויעש תעלה כבית שתיים זרע סביב למזבח. ויערוך את העצים, וינתח את הפר, ויישם על העצים. ויאמר, מילאו 4 חדים מים, ויצקו על העולה ועל העצים. ויאמר, שנו וישנו. ויאמר, שלשו וישלשו. וילכו המים סביב למזבח, וגם את התעלה מלמים. ויהי בעלות המנחה, ויגש אליהו הנביא, ויאמר, אדוני אלוהי אברהם, יצחק וישראל, היום יוודע כי אתה אלוהים בישראל, ואני עבדך, ובדברך עשיתי את כל הדברים האלה. ענני אדוני, ענני, וידעו העם הזה, כי אתה אדוני האלוהים, ואתה הסיבות את ליבם אחורנית. ותיפול אש אדוני, ותאכל את העולה ואת העצים, ואת האבנים ואת העפר, ואת המים אשר בתעלה לחיך. וירא כל העם, ויפלו על פניהם, ויאמרו, אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. ויאמר אליהו להם, תפסו את נביאי הבעל, איש על ימלט מהם, ויתפסום, ויורידם אליהו אל נחל קישון,
וישחתם שם. ויאמר אליהו לאחאב, עלה אכול ושתה, כי כל המון הגשם. ויעלה אחאב לאכול ולשתות, ואליהו עלה אל ראש הכרמל, ויגהר ארצה, וישם פניו בין ברכיו, ויאמר אל נערו, עלה נא הבט דרך ים, ויעל ויבט, ויאמר, אין מאומה, ויאמר, שוב שבע פעמים, ויהי בשביעית, ויאמר, הנה עב כתנה, ככף איש עולה מים, ויאמר, עלה אמור אל אחאב, אסור ורד, ולא יעצורך הגשם. ויהי עד כה ועד כה, והשמיים התקדרו עבים ורוח, ויהי גשם גדול, וירכב אחאב, וילך יזרעאלה. ויד אדוני הייתה אל אליהו, וישנס מותניו, וירוץ לפני אחאב, עד בואכה יזרעאלה. ויגד אחאב לאיזבל את כל אשר עשה אליהו, ואת כל אשר הרג את כל הנביאים בחרב. ותשלח איזבל מלאך אל אליהו לאמור, כה יעשון אלוהים וכה יוסיפון, כי כעת מחר אשים את נפשך כנפש אחד מהם. וירא ויקום וילך אל נפשו, ויבוא באר שבע אשר ליהודה, וינח את נערו שם, והוא הלך במדבר דרך יום, ויבוא וישב תחת רותם אחד, וישאל את נפשו למות, ויאמר, רב, עתה אדוני, קח נפשי, כי לא טוב אנוכי מאבותי. וישכב וישן תחת רותם אחד, והנה זה מלאך נוגע בו, ויאמר לו, קום אכול. ויבט והנה מרעשותיו עוגת רצפים וצפחת מים, ויאכל וישת, וישוב וישכב. וישוב מלאך אדוני שנית, ויגע בו, ויאמר, קום אכול, כי רב ממך הדרך. ויקום ויאכל וישתה, וילך בכוח האכילה ההיא, 40 יום וארבעים לילה, עד הר האלוהים חורב. ויבוא שם אל המערה וילן שם, והנה דבר אדוני אליו, ויאמר לו, מה לך פה אליהו? ויאמר, כנו קינאתי לאדוני אלוהי צבאות, כי עזבו וריתך בני ישראל, את מזבחותיך הרסו, ואת נביאיך הרגו בחרב. ויוותר אני לבדי, ויבקשו את נפשי לקחתה. ויאמר, צא ועמדת והר לפני אדוני. והנה אדוני עובר, ורוח גדולה וחזק מפרק הרים ומשבר סלעים לפני אדוני. לא ברוח אדוני, ואחר הרוח רעש, לא ורעש אדוני, ואחר הרעש אש, לא ואש אדוני, ואחר האש כל דממה דקה. ויהי כשמוע אליהו, וילת פניו באדרתו, ויצא ויעמוד פתח המערה, והנה אליו קול, ויאמר, מה לך פה אליהו? ויאמר, כנו קינאתי לאדוני אלוהי צבאות, כי עזבו וריתך בני ישראל,
את מזבחותיך הרסו, ואת נביאיך הרגו וחרב. ואיוותר אני לבדי, ויבקשו את נפשי לקחת. ויאמר אדוני אליו, לך שוב לדרכך מדברה דמשק, ובאת ומשחת את חזאל למלך על ארם. ואת יהוא בן נמשי תמשח למלך על ישראל, ואת אלישע בן שפט מאבל מחולה תמשח לנביא תחתיך. והיה הנמלט מחרב חזאל ימית יהוא, והנמלט מחרב יהוא ימית אלישע. וישרתי בישראל 7,000 כל הברכיים אשר לא חרעו לבעל, וכל הפה אשר לא נשק לו. וילך משם, וימצא את אלישע בן שפט, והוא חורש, 12 צמדים לפניו, והוא בשנם העשר, ויעבור אליהו אליו, וישלך עד דרתו אליו. ויעזוב את הבקר, וירוץ אחרי אליהו ויאמר, אשכנה לאבי ולאמי, ואלך אחריך, ויאמר לו, לך שוב, כי מה עשיתי לך? וישוב מאחריו, וייקח את צמד הבקר, ויזבחהו, ובכלי הבקר בשלם הבשר, וייתן לעם ויוכלו, ויקום וילך אחרי אליהו וישרתהו. ובן הדד מלך ארם קבץ את כל חילו, ו32 מלך איתו וסוס ורכב, ויעל ויעצר על שומרון ויילחם בה. וישלח מלאכים אל אחאב מלך ישראל העירה, ויאמר לו, כה אמר בן הדד, כספך וזהבך לי הוא, ונשיך ובניך הטובים לי הם. ויען מלך ישראל ויאמר, כדברך אדוני המלך, לך אני וכל אשר לי. וישובו המלאכים ויאמרו, כה אמר בן הדד לאמור, כי שלחתי אליך לאמור, כספך וזהבך ונשיך ובניך לי תיתן. כי אם כעת מחר אשלח את עבדי אליך, וחיפשו את ביתך ואת בתי עבדיך, והיה כל מחמד עיניך ישימו בידם ולקחו. ויקרא מלך ישראל לכל זקני הארץ, ויאמר, דעו נא וראו, כי רעה זה מבקש, כי שלח אליי לנשי ולבני ולחספי ולזהבי, ולא מנעתי ממנו. ויאמרו אליו כל הזקנים וכל העם, אל תשמע ולא תווה. ויאמר, למלאכי בן הדד, אמרו לאדוני המלך, כל אשר שלחת אל עבדך וראשונה אעשה, והדבר הזה לא אוכל לעשות. וילכו המלאכים וישיבוהו דבר. וישלח אליו בן הדד ויאמר, כה יעשון לי אלוהים וכה יוסיפו, אם יספוק עפר שומרון לשעלים לכל העם אשר ברגלי. ויען מלך ישראל ויאמר, דברו, אל יתהלל חוגר כמפתח. ויהי כשמוע את הדבר הזה, והוא שותה, הוא והמלכים בסוכות, ויאמר אל עבדיו, שימו, וישימו על העיר. והנה נביא אחד ניגש אל אחאב מלך ישראל ויאמר, כה אמר אדוני, הראית את כל ההמון הגדול הזה? הנני נותנו בידך היום, וידעת כי אני אדוני. ויאמר אחאב, במי?
ויאמר כה אמר אדוני בנערי שרי המדינות, ויאמר מי יאסור המלחמה, ויאמר אתה. ויפקוד את נערי שרי המדינות, ויהיו 230, ואחריהם פקד את כל העם, כל בני ישראל 7,000. ויצאו בצהריים, ובן הדד שותה שיכור בסוכות, הוא והמלכים 32 מלך עוזר אותו. ויצאו נערי שרי המדינות בראשונה, וישלח בן הדד, ויגידו לו לאמור, אנשים יצאו משומרון. ויאמר, אם לשלום יצאו תפסום חיים, ואם למלחמה יצאו חיים תפסום. ואלה יצאו מן העיר נערי שרי המדינות והחיל אשר אחריהם. ויכו איש אישו, וינוסו ארם, ויירדפם ישראל, וימלט בן הדד מלך ארם על סוס ופרשים. ויצא מלך ישראל, ויח את הסוס ואת הרכב, והיכה בארם מכה גדולה. ויגש הנביא אל מלך ישראל, ויאמר לו, לך התחזק, ודע וראה את אשר תעשה, כי לתשובת השנה מלך ארם עולה עליך. ועבדי מלך ארם אמרו אליו, אלוהי הרים אלוהיהם, על כן חזקו ממנו, ואולם נלחם איתם במישור, אם לא נחזק מהם. ואת הדבר הזה עשה, הסר המלכים איש ממקומו, ושים פחות תחתיהם, ואתה תמנה לך חיל כחיל הנופל מאותך, וסוס כסוס ורכב כרכב, ונלחמה אותם במישור, אם לא נחזק מהם, וישמע לקולם, ויעש כן. ויהי לתשובת השנה, ויפקוד בן הדד את ארם, ויעל אפקה למלחמה עם ישראל. ובני ישראל הוט פקדו וכל כלו, וילכו לקראתם, ויחנו בני ישראל נגדם כשני חשיפי עזים, וארם מילאו את הארץ. ויגש איש האלוהים ויאמר אל מלך ישראל, ויאמר כה אמר אדוני, יען אשר אמרו ארם אלוהי הרים אדוני ולא אלוהי עמקים הוא, ונתתי את כל ההמון הגדול הזה בידיך, וידעתם כי אני אדוני. ויחנו אלה נוכח אלה 7 ימים, ויהי ביום השביעי, ותקרב המלחמה, ויכו בני ישראל את ארם 100,000 רגלי ביום אחד. וינוסו הנותרים אפקה אל העיר, ותיפול החומה על 27,000 איש הנותרים, ובן הדד נס, ויבוא אל העיר חדר בחדר. ויאמרו אליו עבדיו, הננה שמענו, כי מלכי בית ישראל, כי מלכי חסד הם, נשים אנה שקים במותנינו, וחבלים בראשנו, ונצא אל מלך ישראל, אולי יחיה את נפשך. ויחגרו שקים במותניהם, וחבלים בראשיהם, ויבואו אל מלך ישראל, ויאמרו, עבדך בן הדד אמר, תחינה נפשי, ויאמר, העודנו חי, אחי הוא. והאנשים ינחשו וימהרו, ויחלטו הממנו, ויאמרו, אחיך בן הדד, ויאמר, בואו, כחוהו. ויצא אליו בן הדד,
ויעלהו על המרכבה. ויאמר אליו, הערים אשר לקח אבי מאת אביך אשיב, וחוצות תשים לך ודמשק כאשר שם אבי בשומרון, ואני בברית אשלחך, ויכרות לו ברית וישלחהו. ואיש אחד מבני הנביאים אמר אל רעהו, בדבר אדוני הכני נא, וימאן האיש להכותו. ויאמר לו, יען אשר לא שמעת בקול אדוני, הנך הולך מאיתי, והיכך האריה, וילך מאצלו, וימצאהו האריה, ויכהו. וימצא איש אחר, ויאמר, הכני נא, ויכהו האיש, הכה ופצוע. וילך הנביא, ויעמוד למלך אל הדרך, ויתחפש באפר על עיניו. ויהי המלך עובר, והוא צעק אל המלך ויאמר, עבדך יצא בקרב המלחמה, והנה איש שר, ויבא אלי איש, ויאמר, שמור את האיש הזה, אם ייפקד, ייפקד, והייתה נפשך תחת נפשו, או חיכר כסף תשקול. ויהי עבדך עושה הנה והנה והוא איננו, ויאמר אליו מלך ישראל, כן משפטיך אתה חרצת. וימהר ויסר את האפר מעלה עיניו, ויקר אותו מלך ישראל, כי מהנביאים הוא. ויאמר אליו, כה אמר אדוני, יען שלחת את איש חרמי מיד, והייתה נפשך תחת נפשו, ועמך תחת עמו. וילך מלך ישראל על ביתו שר וזעף, ויבוא שומרונה.